אני לא יודע איך אתה תרצה לסדר אותם. איזה יפה, אה? כן, כן. רוצה לעשות לה... זה הגריק... זה הפוך בשבילך. שים לב. כן. חופה. זה של הבוזוקי, השמלית... טוב, אז צריך לחשוב על הסידור הזה ולסמן אותו עכשיו ואז לראות מה אנחנו אוהבים. אז איך בא? אז איך בא לך? Man, as well. טוב, טוב, בוא נראה. סתם, זה מצחיק, נכון? רגע, נסגור את זה.